מגמת גבות וריסים זו בעצם מגמה שנועדה לתת הכשרה למאפרים, מעצבי שיער, קוסמטיקאיות בתחום הספציפי של גבות וריסים. גילינו שהקטגוריה הזאת של גבות וריסים זו קטגוריה מאוד צומחת, וכל מיני פעולות כמו הרמת ריסים, הלחמת ריסים, עיצוב גבות, מיקרובליידינג, אלה דברים שהם מאוד מאוד פופולריים בזמן האחרון, ורצינו להכשיר את האנשים בצורה הטובה והמקצועית ביותר. במגמת גבות וריסים לומדים הרבה מאוד דברים. בואו נתחיל מנושא הגבות. עיצוב גבה, כל מה שגם בעולמות האיפור, עיצוב של גבה, סירוק של הגבות, מיקרובליידינג, שזו בעצם שיטה לגרום לגבות להיראות טבעיות בסגנון של חתכים קטנים מאוד שאנחנו עושים בגבה, כל מה שקשור בגזירה של הגבה הנכונה, צביעה של גבות, בעצם כל מה שקשור בגבות נלמד במגמה הזאת של הגבות. בתחום של הריסים לומדים הלחמת ריסים, הרמת ריסים, שזירת ריסים, הדבקת ריסים. יש היום הרבה מאוד נשים שהולכות למישהי שהיא מומחית לעשות רק הרמת ריסים, לגבי כל אלה שיש להם ריסים נופלים. אז ההתייחסות לגבות וריסים היא התייחסות כוללת, גם לאירועים חד פעמיים, לדברים שאנחנו צריכים טיפול בריסים וגבות לזמן קצר, נגיד הדבקת ריסים לחוטיים, וגם פעולות ארוכות טווח, כמו שזירת ריסים, הלחמת ריסים, מיקרובליידינג בגבות. במגמת גבות וריסים, קהל הלומדים הוא מאוד מאוד מגוון. החל מאנשים שאין להם שום מקצועות רקע בעניין, וחלה באנשים שעוסקים בתחומים האסתטיים, כמו מאפרים, מעצבי שיער, קוסמטיקאים, קוסמטיקאיות, בעצם אנשים שרוצים להשלים את ההכנסה שלהם לקטגוריה המאוד מאוד מתפתחת הזאת של עיצוב גבות ועיצוב ריסים. אל תשכחו שגם בתחומים האלה הלקוחה די מכורה אלינו. אם מאפרת מישהי פעם ב לאירוע, להגיע לטיפול בגבות ולטיפול בריסים זה צורך כמעט יומיומי, שבועי או חודשי של כל לקוחה, ולכן כמות הלקוחות היא מאוד מאוד גדולה. אפשרויות התעסוקה בענף הן מאוד מאוד מגוונות. בואו נזכור שמדובר בתחום שלא צריך בו קליניקה, לא צריך להקים עסק, לא צריך לשכור מקום. מספיק שיש חדר אחד קטן בבית שמיועד לתחום הזה, זה בהחלט מספיק. מה גם שבזמן האחרון הרבה מאוד אנשים שמטפלים בגבות ובריסים מגיעים עם הערכה שלהם לבית הלקוח. דמיינו לכם שלקוחה אומרת, יא, הגבות שלי במצב לא טוב, תוך שעה אני אצלך. זאת אומרת, אפשרויות לעסוקה הן מאוד מאוד גדולות, החל מקוסמטיקאית שנותנת את זה גם כטיפול משלים למכון שלה, מאפרת, והקהל הרחב שבעצם יכול להגיע לבית הלקוחה. אנחנו חרטנו על דגלנו מקצועיות. בהרבה מאוד מקומות אפשר ללמוד גבות וריסים, אבל משהו פרטני, נגיד רק הלחמת ריסים או רק שזירת ריסים. אנחנו כשהקמנו את המגמה החלטנו שאנחנו נותנים תשובה מאלף ועתיו, גם לגבי ריסים וגבות ברמה האיפורית, משמע איפרתי קלה והדבקתי כמה ריסים או סירקתי את הגבות, וגם ברמה המקצועית שפוגשת הלקוחה פעם בחודש, פעם בשלושה שבועות. זאת אומרת, אין עוד קורס בארץ שנותן גם את האלמנט האיפורי רגעי זמני לאירוע למשל, וגם את האלמנט הקבוע לאורך זמן. למשל, בתחום הגבות אנחנו לומדים כמובן גם לאפר ולסרק את הגבה, אבל גם לעצב את הגבה, לגזור אותה, את כל שיטות המריטה, את כל שיטות המריטה המסורתיות כמו שעבה וחוט, וכולל שיטות מריטה מודרניות יותר, שזה כמו סכין ופנצטה וכל מיני דברים כאלה. בתחום הריסים, זה הקורס היחיד שבעצם משלב שזירה, הלחמה, הדבקה של ריסים באותו קורס. אז המכלול, ואתם יודעים, אנחנו רוצים לעשות את זה מקצועי, המכלול נותן את התשובה לכל התחומים. אני מרגיש שמישהו מעוניין להיכנס לענף בתחום כל כך מדויק וספציפי, כדאי לבדוק באיזה בית ספר אתה לומד, כדאי לבדוק מי המורים שמלמדים אותך, כדאי לבדוק איזה ליווי מקצועי תקבל מהמורים והמדריכים שלך גם כשהקורס נגמר. בעצם חלק מהלימודים זה גם בעצם הליווי והשירותיות שכל תלמיד מקבל. והכי חשוב, ללמוד בבית ספר שאתה מרגיש שייתן לך את הביטחון המקצועי באמת להתחיל ולעבוד. בבית הספר שלנו תלמידים בקורס של עיצוב גבות התחילו כבר לקבל לקוחות אפילו עדיין לפני השיעור האחרון, כך שהמכלול והמעטפת נועד לתת לתלמיד ביטחון עצמי ולתת תחושה שהוא יכול לעשות את המקצוע בצורה הטובה ביותר.